תשלמו? עם הלהיט הדיגיטלי שרץ עכשיו אולי? ארנק דיגיטל. ארנק פלוס לאומי קארד שעושה כמעט הכל. אז תיפטר מהישן, זה משמין את צד שמאל. 1+1 ופינוקים מכל מקום. בקפה ובקולנוע תעצור, יש אור אדום. ארנק דיגיטל. תן לי 2 פופקורן ומשהו לנשנש. ותעבירי לי קצת כסף כי נגמר לי כל הקש. ארנק דיגיטל. לאומי קארד מציגה ארנק פלוס, אפליקציה שחוסכת זמן ומאפשרת לבצע תשלומים ולהזמין פינוקים בקלות ובמהירות ממגוון בתי עסק. הורידו עכשיו. לפנק. פלוס דיגיטל. לאומי קארד. לאחר יומיים של שכנוע נכנסה פאולה לארגז. בעוד דקות אחדות תוביל אותה המשאית אל הבית המרווח בספארי. אין זה נימוק פשוט לשכנע את החברים האלה להיכנס אל הארגזים. אפילו הנימוק של הטבת תנאים אינו מתגבר בקלות על הטבע החשדני של אגמי מזרח אפריקה. גן החיות מיושן, על כך מסכימים כולם. הוא צפוף ומוזנח מתאימים מומחי הספארי, הממסד המודרני של גני החיות. ואז יום אחד, כל הגן חיות התעורר בבוקר מהרעש לצעקות ברמקולים. כולם להתכונן, הולכים לטיול. מוזיקה של וגנר שמו לנו ברמקולים. והמנקה, מה שהיה מנקה את החרא של הפילים, הוא עבר מכלוב לכלוב ואמר שכולנו עוברים לבית חדש. ספארי קוראים לזה. ושם יהיה לנו הרבה יותר מקום לזוז. ושם לא יהיה סורגים. וכולנו, יהיה לנו כל כך טוב, שבכלל לא נתגעגע לג'ונגלים, מאיפה שלקחו אותנו. מה ידענו? תמימים היינו. תמימים. וכולם הסתדרו בשורה והתחילו ללכת. והאיש שמנקה את החרא של הפילים, עשה לפנינו בקומנדקר. תשמע, זה היה מסע... מה אני אגיד לך? לא קל, אבל כולנו, הייתה לנו איזו תחושה של אופטימיות. בית חדש, חיים חדשים. ראשונים הגיעו הצבי והיעלה שהוא היה מזיין אותה באותו זמן. דקה אחריהם הגיעו הפנתרים. אלה הסתכלו מסביב ואמרו, מה זה? זה רמת גן. הבאתם אותנו לרמת גן? ומיד רצו לחזור ולהסתובב ולהזהיר את כולנו. אבל המניאק מהקומנדקר, הוא תפס אותם ככה חזק, ככה בידיים הענקיות שלו, שהיו מסריחות, תסלח לי, כן? מחרא של פילים, וסגר עליהם את הגדר אבן. שטח פתוח, בטח, אבל תנסו לצאת משם לרגע, אפילו בשביל לקנות עיתון. שומרים עם רובים יש שם. לא כמו בגן חיות בתל אביב, שהיינו יכולים לקפוץ לאבן גבירול, לשתות קפה ולחזור. או אפילו, אם נגמר הסיגריות נניח. בתל אביב היינו מבקשים מהטוקי, שיבקש מאיזה ילד, והילד היה הולך לקיוסק, בסדירות בן גוריון, אצל המוכר הזה עם המשקפיים הגדולים, היה קונה קרטון טיים וחוזר. היו זמנים. כן, היו זמנים. לך תבקש ממישהו שנוסע במכונית סגורה, ב-50 קמ"ש, מפחד מהראיות, על כל צד יש לך שומרים במכונות ירייה, שחס וחלילה לא נתקרב לאוטו, שיסע חזרה לכניסה, ייסע רבע שעה העירה, ויחזור עם פקט. אין סיכוי. בשביל זה אני לא שמה. לא שברחתי, לברוח משם זה כמו לעבור את חומת ברלין. זרקורים, רוטוויילרים, מגדלי שמירה, אלוהים ישמור. אבל המסע הזה שסיפרתי לך, שכל החיות, שכולם הלכו ברגל לספארי, אתה יודע איך זה. יש חיות שהולכות מהר, ויש... אני, עד שהגעתי לקריה, כבר קראתי בעיתונים של סוף שבוע איך עבדו על כל החיות ושמו אותם ברמת גן. אמרתי לעצמי, רמת גן? מיד הסתובבתי והלכתי חזרה. אתמול הגעתי. דווקא סידרו פה יפה.